היום אנחנו נאמר בספר בבא בתרא דף ס"ב, זה הלימוד השבוע המוקדש לידי רזי ג'אפי לעילוי נשמת אביה, משה יעקב בן רבי דוד. אנחנו נתחיל עם כל מיני מקרים היום, אנחנו נדבר דווקא על מקרים שמישהו סימן גבולות של שדה, אבל לא היה בדיוק ברור כשמכר שדה איזה גבולות בדיוק ומה בדיוק כלול ומה לא כלול, כמו שאר המקרים שדיברנו, כן, בפרק בינתיים, על מי שמוכר משהו, מה כלול, מה לא כלול. אז בואו נתחיל. מצר לו מצר אחד ארוך ומצר אחד קצר, כן? אם בצד אחד, כאילו אמר בצד הצפוני נתן בגבול של השדה של רות, וזה גבול מאוד ארוך שם, ובגבול הדרומי דווקא אמר בגבול, כן, זה גובל את השדה של נעמי, אבל הגבול של נעמי זה בואו נגיד חצי מהאורך של הגבול של רות. אז השאלה, מה בדיוק התכוון? לכל הריבוע הגדולה הזאת, כאילו מעד סוף השדה של רות גם בצד התחומי, או רק עד נעמי בדרום, כאילו גם עד, רק עד הנקודה הזאת בצפון, בשדה של רות, כן? זה לא בדיוק ברור. אז מה עדיין? אמר רב, לא קנה אלא כנגד הקצר. מותחים קו, אוקיי, ויש המון ציורים שיש בגמרא, יש לכם גמרא רגילה, בגמרא הרגילה, גם בשונשטיין יש הרבה תמונות, בקורן קצת פחות תמונות, אבל מי שיש גמרא רגילה אפשר לראות, בעצם מקבל את חצי מהשדה, כאילו לא עד הסוף של השדה של רות. אמרו לו רב כהנא ורב אסי לרב, ויקנה כנגד ראש הטור. רגע, למה לא מסמנים קו מסוף השדה של רות לסוף השדה של נעמי? ובעצם יקבל, בוא נגיד, עוד משולש אחד, כאילו, לא את כל הריבוע הגדולה, אף אחד לא חושב את זה, כאילו, כי שוב, מה תמיד החוט המקשר, כאילו, או לא החוט המקשר, אלא מה תמיד הקו המנחה, המוציא מחבר על העברה, אז הקונה תמיד ידו על התחתונה, כי צריך להוכיח שבאמת קנה, כאילו שהמוכר באמת הקנה לו את כל השדה. אבל לפחות יקבל, כן, זה, שכחתי איך אומרים את זה בעברית, אבל טרפזויד, נכון? שזה בעצם כמו ריבוע, אבל באלכסון כזה, כאילו שיש כמו מלבן ועוד משולש בצד, נכון? שבעצם קו מסוף השדה של רות עד סוף השדה של נעמי, שזה יצא, לא כל הריבוע, אבל כן משולש מתוך כל זה. נראה המון משולשים היום בשיעור. שתק רב, כשרב כהנא ורזי אמור את זה לרב, רב שתק. כלומר, הוא אמר, יש לכם, יש היגיון מאחורי זה, אבל הוא לא בדיוק הסכים איתם. אבל נראה מקרה שהוא כן הסכים איתם, ומוד הרב, הרחד יקרא מצר ראובן ושמעון מחד גיסא, ומצר לוי ויהודה מחד גיסא. במקום שיש רות מאוד ארוך בצד אחד, ונעמי קצר בצד השני, נגיד שהיה רות ויעל למעלה, ונעמי ועוד אחד למטה, אוקיי, בואו נקרא להם ראובן, שמעון, לוי ויהודה, כמו שמופיע בגמרא, אוקיי? אז ראובן ושמעון למעלה, צד הצפוני, והמוכרת אמרה, כל השדה של ראובן ושמעון בצד הצפוני, והשדה של לוי בצד הדרומי, ולא סימן את יהודה, נכון? אז מודה רב, הכא דאיכא מצר ראובן ושמעון מחד גיסא, ומצר לוי ויהודה מחד גיסא, מדהר אליה למכתב ראובן כנגד לוי, אם באמת, כאילו, רב, שוב, מה הוא אמר בהתחלה? שזה רק החלק הקצר, כאילו, החלק הכי קטן. אבל אם זה באמת המקרה כאן, היו צריכים להגיד ראובן נגד לוי. למה אמר ראובן ושמעון? כנראה שם התכוון להרחיב את הגבולות, לפחות בצד הצפוני. ולכן, בגלל שאמר את זה ולא, כן, היה לכתוב ראובן כנגד לוי, הבך מוציא את המילים הבאות, ושמעון כנגד יהודה, זה לא רלוונטי. ולא כתב לוי, ולא כתב ראובן כנגד לוי, אלא ראובן ושמעון כנגד לוי, שמאמינה כנגד ראש התור, הוא דאמר לוי. כאן אפשר להבין. שבאמת כן מצרים את האלכסון הזה בין הסוף של שמעון לסוף של לוי. והקונה יקבל יותר. מצר ראובן מזרח ומערב ומצר שמעון צפון ודרום. יש לי מקרה שיש לי שדה, ובצד הצפוני שאני מוכרת, ובצד הצפוני ודרומי יש לראובן שדה גם בצפון גם בדרום, ויש לשמעון שדה גם במזרח גם במערב, או דווקא הפוך, סליחה, מה שכתוב בגמרא, מצר ראובן מזרח ומערב, מצר שמעון צפון דרום, זה לא כזה קריטי. צריך למכתב, אם רוצה שבאמת אני רציתי למכור לך את כל השדה, אני חייבת לכתוב מצר ראובן רוחינתכם. מצר ראובן משני הצדדים, ומצר שמעון רוחינתכם. שמעון משני הצדדים. ואם לא כתבתי ככה,
אז את בעצם מקבלת, ושוב אפשר לראות את הציורים כאן בתוך דברי הרשב"ם, כאילו התמונות, הציורים מופיעים בתוך הרשב"ם, בפירוש שלו, כאילו מישהו הוסיף ציורים לפירושי הרשב"ם, בעצם מקבל, אם יש את הריבוע או מרבה, זה בעצם מצרים אלכסון, כאילו שמים אלכסון באמצע, ומקבלים רק משולש אחד מבין שני המשולשים. כי אם רק אמרתי ראובן ושמעון, אולי התכוונתי רק, כי שוב, המוציא בחברו עליו הראיה, את רוצה, את חייבת להוכיח שבאמת התכוונתי לכל, ראובן ושמעון, אולי התכוונתי לראובן ושמעון, שצמודים זה לזה, ולא לראובן ושמעון בצד השני. אם כן, צרים את זה כאלכסון, ומקבלים רק באלכסון. אי בעיה. עכשיו נראה שלוש שאלות, לא יהיה להם תשובה לשאלות האלו, נסיים עם תגו. סיים לו את הקרנות מהו. יש דעות שונות מה בדיוק זה כך, מה המקרה, אבל אם, בוא נגיד שראובן ושמעון גרים בפינות, ויהודה ולוי גרים בפינות, ובין לבין מישהו אחר גר, okay, בכל צד. אז אם אמרתי ראובן ושמעון, יהודה ולוי, ולא אמרתי את אלו באמצע, כאילו אמרתי רק סימנתי את הקרנות, אז האם התכוונתי לקרנות האלו, ואז בעצם לכל מה שכלול באמצע, או האם התכוונתי כאילו מראובן עד לוי ומשמעון עד יהודה באלכסון. אולי התכוונתי רק את הפינות ומה שביניהן, שבו נצייר איקס גדול, כן, בין זה לבין כל ארבעת הקרנות, ובשדה, או כנראה בהמשך, כן, שדה מינימלי, מכרתי לך שדה, מינימום זה שטח שאני יכולה לשתול 9 קבין של זרעים. אז בעצם, פיסה מראובן ללוי ופיסה משמעון ליהודה, שבכל כן, פיסת קרקע אפשר לשתול 9 קבין, ואולי זה המינימום, כאילו, שוב, אם נלך למציא בחבר עולם הבא, אולי זאת הכוונה. או אולי נגיד, לא, סימנתי את הקרנות, כי התכוונתי לכל השדה באמצע, ארבע פינות אלו, ואז בעצם את מקבלת את הכל. כמין גם מהו. Okay, גם זה אות ביוונית, שכמו קו סופית. במקרה שלנו אולי זה יותר ריבוע, זה כמו רש, אבל לא משנה. העיקר שכאן סימנו קרן אחד והקרן שממול. אוקיי? Okay? שזה הכוונה בגמא, שבעצם סימנתי פינה אחת ופינה שנייה שמקביל, כאילו בצד השני, כמו שדיברנו מקודם, אם זה ראובן, שמעון, לוי ויהודה, אז ראובן ולוי, סימנתי רק את שניהם. אז כאן האם הכוונה לכל באמצע, או האם הכוונה רק לפיסה בין שניהם, אוקיי? Okay? שוב, פיסת קרקע, בין באלכסון, בין ראובן ללוי. יש קצת הבדלים בדיוק איך להסביר את השאלות האלו, אבל נלך לפי הרשב"ם, ושם אפשר לראות את הציורים בדברי הרשב"ם. ושאלה שלישית, בסירוגין מה? מה אם, כהיה ראובן, שמעון, לוי ויהודה בפינות, ומישהו, לא, סליחה, לא המקרה הזה. מה אם היה ראובן ושמעון בצפון, ואז לוי ויהודה בצד המערבי, ואז יששכר וזבולון, ודן נפתלי, אוקיי? בכל צד יש שני אנשים, וכשמכרתי, סימנתי לך בסירוגין, ראובן, לוי, יששכר, דן, אוקיי? ודילגתי על השני. אז האם, שוב, נגיד, אוקיי, סתם דילגתי, כי לא רציתי לסמן כל כך הרבה גבולות, אז ברור שהכוונה לכל מה שבאמצע. או האם אנחנו אומרים שבגלל שסימנתי ראובן ולא שמעון, ולוי ולא יהודה, אז בכל פינה בעצם, כאילו אם נחלק את השדה ל8 ריבועים, בעצם, כן, נחלק לארבע, ואז, לא, מאוד, סליחה, נחלק ל4 ריבועים, ו... אם אמרתי בתוך הריבוע ששייך גם לשמעון וגם ללוי, הרי אמרתי רק לוי ולא שמעון. אז נצייר שוב, נחלק באלכסון, והשטח איפה שגובל כל הצד של לוי, כאילו המשולש הזה חלק, והמשולש שמתחיל משמעון לא חלק. כן, ואז בעצם יוצא שהקונה מקבל בעצם 4 ריבועים, סליחה, 4 משולשים ו... 4 משולשים הוא לא מקבל, כן? וכל משולש שני כאילו לא מקבל, וכן מקבל כל משולש שני. אוקיי? אז זה גם אפשר להבין את זה מהציורים שנמצאים בתוך החשבון. אז
עם כל שלושת השאלות האלו, הגמרא מסיימת עם תיקו, אנחנו לא יודעים. עכשיו אנחנו עוברים הלאה לסוגיה, בתוך, כאילו זה דומה לסוגיות אלו, אבל קצת שונה, ונראה שיש מחלוקת בין שלושה אנשים, ואז רבא יבוא בתקופה מאוחרת יותר ויפסוק, אבל יהיו לנו שתי גרסאות של רבא, ואז יהיה פרשנות של הגמרא, או בעצם סיכום של הגמרא בדברי רבא, שסיכום לדברי, כאילו, לשתי הגרסאות של רבא, קצת מוזר לגמרא, ובאמת הרמב"ן, הכתבה והר"ן, כולם סוברים, כמו שיש עוד כמה מקרים בודדים כאלה בגמרא, שמה שמופיע בגמרא אצלנו, זה בעצם תוספת של הגאונים של רב יהודה גאון. כי זה היה הערות שלו שנכנסו לתוך הגמרא, בעצם שקודם הוא כתב אותם כהערות, ונכנסו לתוך הגמרא. ותראו למה הם סוברים ככה, כי זה באמת שונה, ואולי גם היה להם כתבי יד ככה, שבעצם היה כתוב שרב יהודה גאון כותב, ובעצם עם הזמן זה התווספה לגמרא, זה מסביר הרבה גם על יצירת הגמרא. כי בעצם הגמרא מייחסים סוף תקופת הגמרא לרב אשי, שהוא תקופה בסביבות 500, אבל עד הגאונים זה כבר 800, יש מקרים בודדים שאומרים, הגאונים האלו הוסיפו את זה והוסיפו את זה, גם בתקופה הזאת, אבל בתקופה בין לבין זה נקרא ספוראים או סתמאים, ואז בעצם הרבה דברים נכתבו כהערות שוליים לגמרא, ונכנסו בסופו של דבר לתת שמופיע אצלנו בגמרא, זה באמת הסתיים יותר מאוחר בסביבות 800. Okay, ושוב, לפעמים במקרים בודדים, יש שסוברים שבמיוחד הרמב"ן וזה, כן, וחכמי ספרד, טוענים שגם גאונים הוסיפו דברים שנכנסו לתוך הטקסט שאנחנו רואים כגמרא היום. אוקיי, okay, אז בואו נראה את זה בפנים. מצר לו מצר ראשון ומצר שני ומצר שלישי. בעצם סימנתי שדה ואמרתי, המצר זה לא רק גבול, זה גם פיסת קרקע, שבעצם מסמן גבול, ואם השאלה גם האם כללתי את זה בתוך המחר או לא כללתי את המצרים. אז אם אמרתי גם מצר ראשון, גם מצר שני, גם מצר שלישי בתוך, אבל לא סימנתי מצר רביעי, מצר רביעי לא מצר. אמר רב, קנה הכל חוץ ממצר רביעי. רב אומר, קנית הכל, רק לא המצר הרביעי, כי אני לא סימנתי. אז קנית כל השדה, כל הארבע צדדים, אבל את המצר, הפיסת קרקע בצד הרביעי, לא קיבל. ושמואל אמר, אפילו מצר רביעי, גם מצר רביעי מקבלים. זה שלא סימן, כאילו ברור שהתכוון שזה יחד. סימן את כולם, לא סימן את זה, אבל ברור שזה בפנים. ורב אסי אמר, לא קנה, אלא תלם אחד לפני כולם. הוא בעצם אומר, מה פתאום? לא מקבלים אפילו את השדה. זה שסימן רק את המצרים, כנראה, רק נתן את המינימום שבמינימום, כי שוב, עושים לחבר עליו הרעייו, עד שאפשר להוכיח אחרת, וכנראה הסיבה שמצר לו שלושה מצרים ולא הרביעי, כי לא רצה להגביל את השדה ולהגיד כל השדה שלך, אלא רק תלם אחד בכל שלושת הצדדים, ולא בצד הרביעי ולא את כל מה שבאמצע. עכשיו הגמרא אומרת שסבר לה כרב, הוא בעצם מסכים עם רב בעיקרון, שדאמר שיעורי שיער, שבעצם שיער משהו לעצמו. ומדשיער, כאילו שהמוכר לא קנה הכל, וזאת הסיבה שלא סימן את המצר הרביעי, כי רצה לשייר משהו לעצמו. אבל מדשיער במצר, שיער נמי בכולו. אבל זה ששיער במצר, זה בגלל שרצה לשייר בכל. ולכן בעצם השדה לא שייך לקונה, רק תלם אחד בכל שלושת הצדדים האלה. כן, אז זה שלושת הדר. אז או קנה הכל, לא, אבל לא המצר הרביעי, או קנה הכל ממש, או רק קנה תלם אחד על פני כולם. עכשיו, בואו נראה את הפסיקה של רבא, וכפי שאמרתי, יש שתי גרסאות שונות, וזה טיפה מבלבל, אולי בגלל זה גם הגאונים ניסו לסכם. אז בואו נתחיל. אמר רבא, הלכתה, כפי הגרסה הראשונה, פוסק רבא ככה. קנה הכל חוץ ממצר רביעי. Okay? קנה הכל, אבל לא את המצר הרביעי. ולא אמרן, אלא דלא מבלה. עכשיו, אבל אומרים רגע. Okay, זה נשמע כמו רב, אבל הוא אומר ככה. רק אם זה לא מובלע בתוך צעד ראשון ושלישי, נכון? כאילו יש אחד, שתיים, שלוש, ואז אם המצר הרביעי בתוך, מובלע בתוך השדה בעצם, ובתוך השטח שכבר סימן, אז לא אמרן שזה לא קנה. באמת, זה קנה, כי זה מובלע בתוך התחום. אבל גם מוסיף עוד משהו, אוקיי, אז שוב, לא אמרן אלא זה לא מבלה, אבל מבלה קנה. אם זה המצר הרביעי, שבעצם אמרנו, זה לא כלול לפי רבא, אבל זה כן כלול אם זה מובלה.
וכי לא מבלע נמי לא מרם, וגם שאמרנו שכשזה לא מובלע זה לא קנה, זה רק לא מרם אלא דאיקה עלי ריך בדדיקלה, אם יש שורה של דקלים שזה מסמן גבול, והבי תשעה קבים. כשאנחנו אומרים שהמץ הרביעי לא כלול במכר, זה בוא נגיד במילים הכי פשוטות, אם יש בזה חשיבות אבל, אם אין לזה חשיבות למי שמחר, אם זה לא שווה כלום, כאילו אין על זה שורה של דקלים ואין אפשרות לשתור 9 קבין של זרעים, אז לקה לריק בדדיקלה ולא יהיה 9 קבין, קנה, ברור שקנה, כי מה יעשה המוכר עם הפיסת קרקע הקטנה הזאת? אין לזה שום משמעות. עכשיו הגמרא אומרת, מה אפשר להסיק מכאן אבל? זה שרבא אמר רק כשזה לא מובלע, זה תלוי בריך בדדיקלה ותשעה קבין, אפשר להבין, אבל אם זה מובלע, מכלל דחי מובלע, שאמרנו שזה קונה בכל מקום, לא משנה, אף אגב דעיקה לריך בדדיקלה ואבי תשעה קבין קנה, לא משנה אם זה חשוב או לא חשוב, אם יש בזה חשיבות, אין לזה חשיבות. בכל מקום זה חלק מהקנייה. אפילו אם אני יכולה להגיד, אבל רגע, רציתי את זה לעצמי, כי יש בזה חשיבות. לפי האמירה הזאת של רבא, אם זה מובלע, זה מובלע וזה חלק מהמכר, כי זה מובלע בתוך הגבולות של שאר הצדדים. אז המץ הרביעי הזה בכל אופן קנו. זה הגרסה הראשונה. גרסה שנייה. איקדמרי, אמר רבא, בדיוק הפוך. הלכתה קנה אפילו מץ הרביעי. סליחה, קנה הכל, אפילו מצר רביעי. אם לא סימנתי מצר רביעי, כלל הכל. אנחנו חושבים כרגע שהוא פוסק כשמוע. כלומר, האמירה הראשונה פסק כרע, שהיה פוסק כשמוע. אבל זה לא בדיוק נכון, כי בואו נראה. ולא אמרן אלא דמיבלע. עכשיו אומרים, רגע, כשהוא אמר שקונה, כי גם בגרסה הראשונה הוא אמר בכל מיני מקרים, דווקא קנה מצר רביעי. אז כאילו למרות שאמר לא קנה, פתאום אמרנו, אבל אם זה מובלע, אז כן. אז גם כאן אנחנו נגיד. לא אמרן אלא דמיבלע, כשאמר שהוא קונה מצר רביעי זה רק אם זה מובלע, כמו שאמרנו בגרסה הראשונה, אבל לא מבלע לא קנה, אבל אם זה לא מובלע אז הוא לא קנה. וכי מבלע נמי לא אמרן, ואם זה מובלע, גם הוא לא אמר את דבריו, כשאמרנו כשזה מובלע זה קונה, גם לא אמר את זה אלא דליק על עריך בדידיק לבוא להביא 9 קבין. עכשיו זה כבר שונה מהגרסה הראשונה, זה אותם קריטריונים, אבל מה הוא אומר? כשאמרנו כשזה מובלע, והוא אומר שזה קונה בגלל שזה מובלע, אבל רק אם אין לזה חשיבות. אם יש לזה חשיבות, כנראה המוכר באמת שיער לעצמו. כמו שרב אמר, דווקא פתאום זה הופך להיות יותר דומה לרע. אז שוב, בוא נקרא את זה בפנים, וכי מבלע נמי לא אמרן, אלא דליקה לריך בדדיקלה, ולא אבי 9 קבין. אבל איקה לריך בדדיקלה ואבי 9 קבין, לא קנה אפילו שזה מובלע. עכשיו, לפי רב הזה, הוא רק אמר את הריך בדדיקלה, אם זה מובלע. אם זה לא מובלע, כנראה זה לא קנה בכלל, שזה איפה שהוא התחיל, נכון? הלכתה קנה הכל אפילו מצר רביעי, אבל לא אמרן על ידי מובלע. אבל לא מובלע, לא קנה, נכון? אם זה לא מובלע, לא קנה, ולא אמר שום דבר ריך בדדיקלה, לא ריך בדדיקלה, אז מכלל, מכאן אפשר להסיק. הגרסה השנייה, בשונה מהגרסה הראשונה, דחי לא מובלע, אם זה לא מובלע, אף אגב, דליקה לריך בדדיקלה, ולא ראיתי שקבין, זה לא משנה אם יש בזה חשיבות, או אין בזה חשיבות, אם זה לא מובלע, לא קנה, זה לא חלק מהמח. זה סוף הקטע, אבל, כפי שאמרתי, יש תוספת כאן, שכנראה, אני מסכימה באמת עם הריטב"א והרמב"ם והר"ן, שכנראה זו תוספת של הגאונים, או לפחות תוספת מאוחרת יותר, כי באמת זה שונה מרוב הגמרות שלמדנו. שמעין המתרווה הוא לשני דרב. אפשר להסיק משתי הלשונות של רבא, וכאן אנחנו נדבר על מה דומה בין שתי הלשונות, ואחר כך מה שונה, ואז מה הפסיקה אם כן. אז, הוא אומר ככה, שמעין המתחווה הוא לשני דרבה, דבשדה לא שיר ולא מיד. שברור שהשדה כלול, זה רק שאלה לגבי המצר הזה, כן, המצר רביעי, אבל כולם מסכימים נגד רבא אסי, כאילו שרבא דווקא ברור שלא פסק כרבא אסי, שחושב שהשדה לא כלול ורק תלם אחד משלושת הצדדים. זה ברור שרבא לא אומר את זה. ושמעין הנמי, וגם אפשר להסיק משתי הלשונות של רבא, דרך הדמיבלה. ולכה לריך בדדיקלה, ולא אבי 9 קבין קנה. שאם זה מובלע, ואין ריך בדדיקלה, ואין 9 קבין, כן? אם זה גם מובלע, וגם אין לזה חשיבות, ברור שקנה. ולא מובלע, אם זה לא מובלע, ואיכה לריך בדדיקלה, ואבי 9 קבין, אם זה לא מובלע, ויש בזה חשיבות, אז כולם אומרים, כן, שתי הלשונות סוברים שלא קנה, ברור שזה לא חלק מהמכר.
במה יש מחלוקת בין שתי הלשונות, ושוב זה פשוט סיכום, מבלה ואיקלה, אם זה מובלה, אבל יש בזה חשיבות, או לא מובלה, ולקלה, או זה לא מובלה, ואין לזה חשיבות, איתמר לה על היקיסה, ואיתמר לה על היקיסה, הרי אפשר ללכת לשני הצדדים, כאילו תלוי בגרסה של רבא, אם זה קנה או לא קנה, אנחנו לא יודעים, ואם כן, שודה דדיינה. אנחנו נותנים את זה לדיינים להחליט בעצמם, מה באמת התכוון המוכר. האם המוכר מחר בעין יפה או בעין רעה? מה, אוספים אינפורמציה, מה אנחנו יודעים על על המוכר הזה? האם אנחנו חושבים שכן קלה, לא קלה, ועושים הערכה. האמת ששודה דדיינה, יש תמיד שתי גישות איך להבין. האם זה משהו שרירותי? הוא פשוט נותנים כוח ביד הבטחין להחליט, כי אנחנו לא יודעים מה לעשות, כן, לעומת מקרים שיש שם קוד אלן גבר, שפשוט הדיינים מתעלמים, ואפשר להסביר, הדיינים יכולים לעשות זה מכוח הפקר בית דין הפקר, או האם זה שהדיינים מנסים לחשוב מה באמת חשב, כן, להקנות או לא להקנות. אפילו אלה שחושבים ששוד הדיינה זה שרירותי, הרבה מהם דווקא במקרה שלנו חושבים שזה לא שרירותי כאן, אלא כאן באמת מנסים להיכנס לראש של המוכר ולאסוף אינפורמציה עליו, מה באמת, כן, האם אנחנו חושבים שכלל את המצר, לא כלל את המצר, ובכך הם, כן, פוסקים מה לעשות. אוקיי, אבל זה בגלל שיש לנו ספק ולא יודעים איך פוסקים בספק בפסיקת הלכה, לפי במקרה הזה, הגמרא קובעת, או אולי באמת הגאונים קובעים, שהדין הוא שודה דדיינה. אמר רבא, עכשיו נסיים עם שתי אמירות של רבא, בחילוק בין ניסוחים שונים, שמישהו יגיד במקרים מסוימים, ואביי יגיד בשני המקרים, אני לא מבין למה אתה מחלק בין הלשון הזה ללשון הזה, כאילו בעצם אפשר להגיד שהם אותו דבר. אז בואו נראה. המקרה הראשון מדובר בשותפים. ואני שותפה שלך באיזשהו שדה, חצי שלי, חצי שלך, ואני מוכרת. או החצי שלי, או מהחצי שלי, וזה השאלה, זאת השאלה בעצם. אמר רבא, פלגא דאיתלי בערא, אם אני מוכרת למישהי את החלק שיש לי בקרקע, החצי שיש לי בקרקע, פלגא, אז הם מקבלים חצי מהשדה. כי אני בעצם מכרתי להם את החצי שיש לי, יש לי חצי, ומכרתי את החצי. אבל אם אני אומרת, פלגא בערא דאיתלי, אבל הופכת את הסדר של המילים, ואומרת, החצי מהקרקע שיש לי, שזה נשמע, אני מוכרת לה חצי מהקרקע שיש לי, שזה בעצם ריבה, זה רבע, כי אני מוכרת לה חצי ממה שיש לי, ויש לי חצי, אז מוכרת לה חצי מהחצי, יוצא רבע. אמר לה, הבית, מה ישנה אחי, מה ישנה אחי? האמת, זה לא משנה איך מנסחים את זה. אני חושבת ששני הניסוחים יכולים לדבר על הפלגה שיש לי בקרקע, לא משנה איך אני מסדרת את המילים. בסופו של דבר דיברתי על חצי שיש לי בקרקע, זה משנה אם אני מנסחת את זה ככה או ככה, בעצם זה אמור להיות חצי. ואישתיק, רבא כשהוא שמע את אביי, שתק. עכשיו מי זה אביי, מי זה רבא? אביי, ההורים שלו מתו לפני הלידה, כאילו האמא בתוך הלידה, האבא לפני, בהיריון, ו... רבא אימץ אותו, ובעצם הוא תמיד קורא לרבא מר, אנחנו נראה את זה בעוד דקה, אבל הוא גם חולק עליו. אז במקרה הזה הוא בעצם לא הסכים איתו, ורבא שתק. אמר רבאי, אנא סברי, מדאישתיק קיבולי קברי, אני חשבתי בגלל שהוא שתק, כנראה הוא קיבל את עמדתי. אבל ולא היא, אבל האמת, זה לא נכון. אז הנה, איך אני יודעת שזה לא נכון בסופו של דבר שהוא קיבל את זה? כי חזינו הנו שטרי דנפקי מבי מר, כי ראיתי שטרות שיצאו מבית רבא, וכתיבו הכי, ובחלק מהם היה כתוב פלגא דאיתלי בערא, ופסק הרבא פלגא, ופלגא בערא דאיתלי ריבה, והיו כאלה שכתוב פלגא שיש לי, כן, החצי שיש לי בקרקע, סליחה, חצי ממה שיש לי בקרקע, והוא נתן לו רבא. אז אני רואה, אמר רבאי בסופו של דבר, שהוא לא הסכים איתי. ואמר רבא אמר עוד דבר, מצר ערא דמינא פלגא, פלגא. כאן זה קצת יותר מסובך. אני בעצם סימנתי גבולות של שדה, אבל השדה כולו שלי, ואני מוכרת חלק מהשדה. כשסימנתי את המצר של הצד שלי בעצם, בוא נגיד, כן, רובן, שמעון ולוי בשלושת הצדדים, ועכשיו איפה אבל, כן, השדה שלי נמשך עוד הלאה לכיוון מזרח, ואיפה בצד המזרחי אני קוטעת את זה ומוכרת לך חלק מהשדה שיש לי. אז אם אני אומרת, מצר ערא דמינא, המצר של הקרקע שממני, פלגא, אני נותן לך חצי, אז פלגא, אז
ברור שאני מסמנת, כן, יש לי ריבוע, כולם יודעים גבולות בשלושת הצדדים, אבל איפה הגבול בצד הרביעי? אמרתי פלגה, זה באמצע. אז את מקבלת חצי מהשדה. אבל מטר ערא דמינא פסיקא, אם אני אומרת, המטר של הקרקע שממנו אני חותכת לאחר, כן, פיסה, 9 קבין. את מקבלת הכי מינימלי, כי שוב, המוציא מחבר, הוא עליו הראיה, ידך על התחתונה, יד הקונה. אז אמר לה, אביי, מה שני אחי, מה שני אחי? אביי אומר, מה זה משנה, הנוסח הזה, הנוסח הזה, אם זה פלגה, אם זה פסיקה, אולי, כן, זה נשמע אותו דבר. אישתיק, שוב, רבא שתק, ונסיים במשפט האחרון, כבד נמשיך את הסוגיה בשיעור הבא, סבור מינה, אידי ואידי פלגה. הם חשבו ששני המקרים זה חצי, כאילו כשאביי אמר, מה משנה ככה או ככה, חשבו שאביי חשב, שבכל מקרה זה מקבלים חצי, אוקיי? אבל נמשיך עם העניין הזה ונראה את זה בשיעור הבא, כאילו מה עושים עם זה. אוקיי, אז מה עשינו היום? בעצם התחלנו עם מצר ארוך וקצר וכל מיני, כן, אלכסון, לא אלכסון, ואיך מחלקים שדות בקרנות וסירוגים וכל מיני מקרים כאלה. ואז דיברנו על המצר ראשון, שני ושלישי, ומה לגבי המצר רביעי לא סימן, האם זה מובלע, לא מובלע, כן, ראינו קודם 3 גישות, אם מצר רביעי כלול, לא כלול, או אפילו לא מקבל את כל השדה באמצע, רק תלם אחד. ואז ראינו פסיקת רבא, 2 גרסאות שונות, סיכום של העמדות, וסיימנו עם 2 מקרים של ניסוחים, שרבא חילק בין 2 ניסוחים, ואביי חשב שהם שניהם אותו דבר, ונמשיך בסוגיה הזאת בשיעור מחר. נאחל לכולם יום טוב, להתראות.